25 קילו בפנים. היום באפסילון אנחנו עומדים למלא בריכה וללכת על המים. טוב, חוץ ממים יש כאן עוד מרכיב סודי, תכף נגלה לכם מהו. הבריכה שלנו כבר כמעט מוכנה, החבר'ה עובדים במרץ, אז תחזיקו לנו אצבעות, זאת אומרת, תחזיקו לרון האצבעות, כי אין סיכוי שאני נכנס לדבר הזה. היום אנחנו הולכים לדבר על נוזלים לא ניוטונים, ונראה נוזל מיוחד שבתנאים מסוימים מתנהג כמוצק, ובתנאים אחרים כנוזל. אני אסביר. לנוזלים שונים יש צמיגות שונה. הצמיגות היא מדד לכמה החומר מתנגד לעיוות, למשל לערבוב או למזיגה. הצמיגות של חומר נוזלי תלויה בסוג החומר. כפי שאתם רואים, דבש למשל, צמיג יותר ממים, ולכן זורם לאט יותר כשמוזגים אותו. הצמיגות תלויה גם בטמפרטורה. אם נחמם את הדבש, הוא יזרום הרבה יותר מהר. דבש ומים הם דוגמאות לנוזלים ניוטונים, כלומר, אם נפעיל כוח בתנועה מהירה, תיווצר בחלקיקי הנוזל תנועה מהירה. אם נפעיל כוח בתנועה איטית, תיווצר בנוזל תנועה איטית. הנוזלים הניוטונים הם בעלי ערך מוגדר של צמיגות, וככל שנוזל הוא צמיגי יותר, התנועה שתיווצר בו בתגובה לכוח היא איטית יותר. מה שמיוחד בנוזלים לא ניוטונים, היא שהצמיגות שלהם תלויה במהירות הפעולה. כלומר, אם מנסים לנוע בתוכם במהירות, הם יגיבו בצורה מסוימת, ואם באיטיות, הם יגיבו אחרת. זאת הסיבה שלא ניתן לתאר את תכונות הזרימה שלהם בעזרת ערך קבוע של צמיגות. אנחנו פשוט מערבבים עכשיו המון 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 מים, עם עוד יותר המון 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 עמילן. כמו מערבל בטון. רק עם קורנפלור. עם עמילן ומים. סליימי! זה כאילו מוצק ונוזל ביחד. אני לוחצת חזק מאוד את היד, זה ממש כמו אבן קטנה בתוך היד, ורואים שהיא מוצקה. כשאני משחררת את היד, בעדינות, רואים שזה פשוט נהיה נוזל. כשאנחנו מכניסים לאט את היד, אז זה נכנס בקלות, וכשאנחנו מכניסים את זה מהר, אז זה מתנגד. זה מאוד כיף. הנה. אז זה באמת כל הזמן משחק של בין נוזל למוצק. כן, כתלות במהירות הפעולה שאנחנו מבצעים. אורלי, נראה לי שזה די מוכן, לא? כן, האמת שכן. נראה לי שזה מוכן. נראה לי שאפשר לפנות פה את העסק, ואת הולכת לרוץ. אני. על עמילן. אני? כן. למה תמיד אני ראשונה? למה? כי את עשר. קדימה! טרמפולינה. בואי נראה שכשאת עומדת על זה ולא רצה, מה קורה? את לא עומדת, את שוקעת. וואי, זה נעים. נכון? עכשיו, כדי לצאת, תנסי לצאת ממש מהר. ממש מהר. אי אפשר. נכון. אני אעזור. אני שוקעת. עכשיו, לאט, לאט, לאט. לאט. רגל אחת. לאט, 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 לאט. אני מרגישה כמו בלרינה. ממש תעשי בלרינה. כי אם תעשי מהר, את פשוט תצליחי לצאת. לאט, לאט, לאט. כן, המילן הזה הוא טריקי. שוקעים בו, ואז הוא פתאום נהיה בטון. אבל הוא עדיין עמילן. וואו! הרגליים שלי נשארו יבשות, כי פשוט דרכתי על זה בלחץ, ומהר. ואת פשוט היית בלרינה ושקעת לאט, לאט. שלוש, ארבע, ו... וואו! גו, אפסילון! אפסילון! את רוצה שנעצור ונשקע? אני עדיין יבשה. עכשיו אני שוקעת. נשקע איתך ביחד? עתי. רגע. אוקיי, טייפתי ו... שקעתי. איך יוצאים מזה? אמרתי לך לצאת לאט? לאט, לאט. מולקולות הקורנפלור בנויות בצורת שרשראות ארוכות הנקראות פולימרים. כשאנחנו מערבבים את אבקת הקורנפלור עם המים, המים נכנסים בין שרשראות העמילן, מפרידים אותם ומתקבלת תערובת. מכה מהירה על פני השטח של התערובת מביאה להיצמדות מולקולות הקורנפלור ויצירת פני שטח קשיחים. עם הכנסת הרגל באיטיות לתמיסה, מולקולות הקורנפלור מתרחקות זו מזו והרגל מצליחה לחדור לתערובת. קטשופ ניחן בהתנהגות לא ניוטונית, הפוכה מהמילן. הצמיגות שלו יורדת עם הלחץ. לקטשופ קשה לזרום מהבקבוק בהתחלה,
ואחרי שהוא מתחיל לזרום, קל יותר להוציא אותו מהבקבוק. חול תובעני, תערובת של חול רווי במים, מתנהג גם כמו נוזל לא ניוטוני. אם ננסה להיחלץ ממנו מהר, לא נצליח, אך אם ננסה בעדינות ובאיטיות, נוכל לצאת. נסכם? ישנם חומרים שמצב הצבירה שלהם לא מתאים לחלוקה החדש של גז, נוזל או מוצק. ערבוב של קורנפלור ומים הוא דוגמה לנוזל כזה. לשינויים מהירים הוא מגיב כמו מוצק, ובשינויים איטיים כנוזל. ועוד דבר. אל תצפו לשיתוף פעולה מקטשופ, זה לא אישי, זה פשוט בגלל שהוא לא ניוטוני. מרגישה שאנחנו יוצאות מזה, כשאת עושה את זה לאט? יאללה, כן. בנות. לאט. תודה, היה מצוין. יש לנו את זה. חבר'ה, קאט, תודה. אלישי, אנחנו צריכות לצאת מזה. רגע, שנייה, חכה רגע. אישי, זה פשוט קשה. אישי, שנייה אחת. אישי, נו, זה קשה, אנחנו צריכות... אישי, מה קורה? רונה, את צריכה לצאת מזה? רגע, אבל שנייה, רגע, שנייה, חכה.